בעצם. שיעור מספר 3, אני רואה שקצת הצטמצמנו עדיין יחסית לשנתיים הקודמות, אני רואה נוכחות, שוב, אני לא מעביר פה דף נוכחות, אבל אני מעודד אתכם לבוא, מכיוון שכמו שאמרתי לפני שהתחלנו, אני אוהב לעשות את השיעור בצורה קצת אינטראקטיבית. הייתי יכול להסתובב, לרשום נוסחאות, ואתם פה, אתם לא פה, זה לא כל כך משנה. אני מקווה שעד שבוע הבא אני אעלה לאתר את ההנחיות למי שירצה להתחיל לחשוב על עבודת בונוס. אני חוזר ואומר מפינת הדרישות של הקורס, כעיקרון, בקורס שלנו כל הציון הוא המבחן, והמבחן כולל בתוכו מושגים, כולל בתוכו שאלות מתוך רשימת הקריאה, והרשימת של השאלות כבר נמצאת באתר. ככה שיואב, הספר של קגלי, אני מאוד ממליץ, אבל אני לא הולך לשאול שאלות על קגלי, כן? זה טקסטבוק, אבל זה עוזר לעקוב אחרי השיעורים. והחלק המעניין של המבחן כולל איזשהו תסריט עם שאלות יותר חכמות, כן? בעקבות כל הדברים שאנחנו לומדים ביחד. מי שרוצה, ושנה שעברה היה מספר מאוד קטן, אבל מי שרוצה, אני עוד צריך לזכור את זה עם אבנר שאול, שהוא בעצם המתרגל של הקורס, יוכל או תוכל לכתוב עבודה קטנה של, קטנה במונחים של מדעי החברה, אולי זה ארוכה מבחינתכם, משהו בין 5 ל-10 עמודים, עוד לא הגדרתי, ש... צריך לבחור איזשהו מקרה ולשחק עם תיאוריות או לשחק עם רמות ניתוח, וזה יהיה בגדר של בונוס. זאת אומרת, מי שיכתוב או תכתוב את אותה עבודה, אפשר יהיה לקבל עד 10 נקודות נוספות, כי זה 10%, כן? גם אם תקבלו חצי, אז קיבלתם בונוס, כן? שוב, זו אופציה. אני לא רוצה לכפות עליכם... להתחיל לכתוב עבודות, שאני יודע שהשטן של מדעי החברה הוא שונה, למרות שזה היה בריא וזה היה עוזר. הפעם לא לקחתי צ'אנסים, שמתי דיסק און קי, כן, אז יש פה במסך גדול את המצגת של השיעור, שגם נמצאת באתר, כן, ובעצם מה שנעשה היום, אני לא רוצה לחזור, אני רק אספר או להזכיר לכם, אנחנו עצרנו שבוע שעבר, וכמובן לא הספקתי, אבל זה לא נורא, שדיברנו על כל מיני שחקנים, והנקודה האחרונה שבה הגונג של 11:30, זו הייתה התייחסות לשחקנים לא מדינתיים, כמו INGOs, ארגונים לא ממשלתיים, שיש להם יחסים, איך נאמר את זה, יחסים מורכבים עם המדינות. נכון? היחסים בין אותם שחקנים, לבין המדינות, הם לא בהכרח יחסי סכום אפס. הם לא תמיד יחסים של סכסוך. לפעמים משתפים פעולה, כן? אני יכול לתת דוגמה, למשל, שאנגולה פעם הייתה תחת משטר קומוניסטי, זה כבר לא המקרה, כן? אין כמעט משטר קומוניסטי בשום מקום. אז אנגולה היא מדינה שיש לה נפט, אז היו שם חברות רב-לאומיות שעבדו באנגולה, ולמעשה המדינה, למרות האידיאולוגיה העוינת, שמרה על מתקני הנפט של אותן חברות רב-לאומיות. זאת אומרת שיש כל מיני שיתופי פעולה. יש כלל בפוליטיקה שאומרים שבעצם הפוליטיקה מכריחה שותפים מוזרים למיטה, זה בתרגום מאנגלית, כן? Strange bedfellows, מפינת כתוצאה משיתוף פעולה פוליטי. אז... מדינות ואותם שחקנים לא מדינתיים, תיקחו למשל אוקספאם או ארגוני סעד, לפעמים משתפים פעולה, נכון, בסיוע הומניטרי, לפעמים גם מתחרים על הפרסטיג'ה, כן? אז היחסים הם יחסים מאוד מורכבים. היום השיעור הוא שונה, שבוע הבא נחזור קצת לקרקע, אבל היום אני רוצה להציג בפניכם, וזאת תהיה משימה שתצטרכו לעזור לי, כי אני לא הולך להיכנס לרמת הפירוט שאני מעביר בהר הצופים לתלמידי המחלקה ליחב"ל, אני רוצה קצת להציג בפניכם את הפרדיגמות, את התיאוריות שאנחנו משתמשים ביחסים בינלאומיים בשביל לעשות סדר בדברים. אני אמרתי לפני שבועיים שיש שתי דרכים ביחב"ל לעשות סדר בין הדברים. אפשר להסתכל לפי רמות ניתוח, אתם זוכרים, דיברנו רמת האדם,
רמת הפרט, רמת המדינה והחברה ורמת המערכת. היום אני הולך להציג בפניכם שלוש גישות שנקרא ביוונית פרדיגמות. מעין תיאוריות גדולות, מעין השקפות עולם, אפילו אידיאולוגיות גדולות, שדרכם ביחסים בינלאומיים אנחנו מנסים להבין את העולם. ולפעמים אנחנו גם מנסים לקטלג מנהיגים. דבר ראשון שאני אומר מראש, לפני שאנחנו נתחיל את הסיבוב, הסיבוב יהיה קצת מייגע וקצת name dropping, ונזכיר כמה פילוסופים וכו', שבמציאות הדברים כמובן משולבים, כן? במציאות לפעמים יש שילובים בין הפרדיגמות האלה. אבל מה שיש לנו, וזה מן המוכן, יש לנו את האיזם האלה. ואני אציג בפניכם שלוש גישות כאלה, שחלק מהגישות אתם שמעתם עליהן, כן? חלק אולי פחות, כמעין תורות או השקפות עולם להסתכל על היחסים הבינלאומיים. כל גישה כזו היא בעצמה גם כן מצרף סופרמרקט של רעיונות, כלומר גם בכל גישה כזו אנחנו נמצא הוגי דעות שונים, פילוסופים שונים, אסכולות שונות, אבל אני אתחיל בכך שננסה להסביר בצורה מסודרת מהם הנחות היסוד של כל גישה. ואחר כך אפשר לעשות את התרגיל, אתם גם יכולים להפסיק אותי באמצע ולשאול האם מנהיגים מסוימים, רבין ז"ל, שרון, נתניהו, אובמה למשל, זה טיפוס מעניין, אובמה משתמש בשיח שהוא גם ריאליסטי וגם ליברלי, לאיזה קטגוריה אנחנו נשייך אותם? שוב, במציאות הזמנים מעורבבים, בתיאוריה זה עוזר לנו לעשות סדר, אוקיי? אז בואו נתחיל במצד הפזמונים, אני אציג בפניכם שלוש... כבר לא יהיה יותר גבוה, שלוש תיאוריות גדולות, שלוש פרדיגמות. והפרדיגמות שאני אציג בפניכם, הם קודם כל התפיסה הריאליסטית, שהיא בעצם התפיסה הקלאסית, המסורתית של היחסים הבינלאומיים, כפי שתכף תראו, זו גם גישה שאנחנו כישראלים נוטים להזדהות, כן? לאור המציאות המאוד קשה שהעולם כולו נגדנו וכולי, כן, רק הכותרת הנכון של הטרגדיה בצרפת, הגישה הריאליסטית שמתיימרת להסתכל על העולם מבחינה ריאליסטית, זאת אומרת לתאר מציאות, למרות שזו אידיאולוגיה בפני עצמה, זו הגישה הראשונה. הגישה השנייה תהיה הגישה הליברלית, שהיא יותר אידיאליסטית, אוטופית, נדבר עליה, והגישה השלישית, שהיא קצת מוזנחת במחקר היחסים הבינלאומיים, ואני מפנה אתכם לפני, חושב זה היה שבועיים, פרופסור אבינרי כתב מאמר מאוד יפה בביקורת ספרים של הארץ על קארל הגדול, הכוונה היא למרקס, כן? לאור התרגום בעברית הוא הפרסום מחדש של ספר הטלפונים של מרקס הקפיטל, כן? והבינרי שם בעצם, סליחה, אני צריך, זה משהו שצריך להזכיר לי, סליחה, שלא יצלצל באמצע. בעצם הגישה המרקסיסטית היא פרדיגמה שלישית של יחסים בינלאומיים, למרות שכפי שנראה, בבטח נגיע אליה, היא מוזנחת, נגיע אליה ב-11:15 עם הלשון בחוץ, אבל היא עדיין רלוונטית גם כן להבין את היחסים הבינלאומיים. אז אני לא מבטיח שאני אעשה חצי שעה על כל גישה, ושוב, אני רוצה להזמין אתכם לטעום קצת, ולשיעור של היום יש רשימה מאוד ארוכה של פריטים שמתייחסים לכתבים של אותם הוגי דעות. אני כתבתי פה על הלוח את השמות שלהם, של חלק מהם, גם באנגלית, גם בעברית. פשוט שיהיה לנו איזשהו מושג, כן? זה עולם ומלואו. הייתי יכול להעביר שיעור על ריאליזם, על מרקסיזם, על ליברליזם, בנפרד, זה מה שאני עושה בהר הצופים, אבל מפינת ליטום, מעין טעימה של הפרדיגמות, אני מקווה שזה יספיק לנו, בסדר? אז כמו שאמרתי, אנחנו מדברים על פרדיגמה כבעצם גישה מאוד מאוד בסיסית, ואגב, הפרדיגמות האלה, וזו גם נקודה חשובה,
לכל אחד מהם יש לה תפיסה מרשמית, זאת אומרת, איך העולם צריך להיראות. הריאליסטים, שזה אתם תגידו כאוטסיידר, זה שם קצת מצחיק, כי הם נכסו לעצמם שזו מציאות, נכון? הם קוראים לעצמם ריאליסטים, הם יגידו בעצם המציאות שמתארים היא גם המציאות הראויה, אין משהו יותר טוב לעשות. הליברלים באים עם גישה הרבה יותר מרשמית של תיקון עולם, נכון? גישה ליברלית, נדבר על קאנט. והמרקסיסטים הם גם כן באים עם גישה של תיקון עולם, לפעמים בדרך מהפכנית. זאת אומרת שהתיאוריות האלה הם גם בגדר של אידיאולוגיות, כן? אנחנו נתחיל עם הגישה שאולי יותר פשוטה להבנה, גם מבחינה היסטורית אולי באה לפני הגישות האחרות, והיא גם הגישה המסורתית, הייתי אומר אפילו הסטריאוטיפי, שאנחנו נוטים לחשוב על היחסים הבינלאומיים, וזו הגישה הריאליסטית, אוקיי? והדרך שאני הולך לעשות את זה, קודם כל, אני אדבר על מהם הנחות היסוד של הגישות הללו, ולאחר מכן נעשה קצת טיול פילוסופי היסטורי לאורך ההיסטוריה, כן? שנלך אחורה אפילו 2500 שנה עד טוקידידס, שהוא היסטוריון אתונאי שכותב על מלחמות אתונה וספרטה לפני 2500 שנה. עכשיו, כמו שאמרתי, בכל אסכולה, בוא נדבר על ריאליזם, בכל אסכולה כזו יש כל מיני, יש כל מיני תפיסות, יש כל מיני הוגי דעות. מה בכל זאת משותף? אם ננסה לתאר איזשהו מסע משותפת, או עקרונות משותפים, או הנחות יסוד, הייתי אומר, וזה מופיע כאן בשקף בצורה מסודרת, שיש כמה הנחות יסוד להבין את הריאליזם. ואני הולך להציג אותם בצורה מסודרת. קודם כל, לגבי טבע האדם. הנחת היסוד של הריאליזם זה שבני אדם הם אנוכיים, הם לא נחמדים, אני לא רוצה להשתמש בשפה לא אקדמית. מה שבעצם בתפיסה הריאליסטית, מה שהובס פעם כתב, אדם לאדם זאב. אנשים הם אנוכיים, הובס גם כתב שבעצם אנחנו מונחים על ידי פחד, חשש ממוות, אנחנו תמיד מסתכלים על השכן. טבע אדם הוא אנוכי, אין לצפות להתנהגות מוסרית מפני בני אדם. מקסימום אולי בני אדם יכולים להתנהג בזהירות, אבל אין מוסר. אדם לאדם זה, כשאני מלמד על ריאליזם, וזה משהו שתזכרו, האנלוגיה שלי, ואני 32 שנים בארץ, ועדיין קשה לי, איך אנחנו נוהגים בכבישי ישראל. נהיגה בכבישי ישראל, במידה מסוימת, ואני מפריז, מפינה סטריאוטיפית, מציגה עולם ריאליסטי. כן? מפינת ההתנהגות מאחורי ההגה. נראה לי שהישראל אנחנו יותר נחמדים, אבל מאחורי ההגה אנחנו חיות פרא. שוב, בהכללות יתר, כן? אז תחשבו על הנהיגה, כן, בכבישים, כעולם ריאליסטי. עכשיו, לפי הגישה הריאליסטית, שאנחנו מסתכלים על השחקנים, ודיברנו על זה שבוע שעבר, למעשה המדינות הם השחקנים המרכזיים. המדינות פועלות לפי איך שהן מגדירות את האינטרס הלאומי שלהם, שהוא מושג מעורפל, שמשתמשים בריאליזם, ומדינות, מאחר שחוששות אחת מהשנייה, הן שואפות להשיג כמה שיותר עוצמה, כמה שיותר ביטחון. ופה אמרתי, ההקשר הישראלי, האובססיה שלנו עם הביטחון, שיש לזה סיבות היסטוריות, נכון? ולפעמים מנהיגינו מפריזים, כן? וזה קשור לשואה, וזה קשור לכל שנות הרדיפה אחרי העם היהודי וכולי. האובססיה שלנו עם הביטחון, יש איזשהו יסוד ריאליסטי. כלומר, בגישה הריאליסטית, המדינות הם השחקנים המרכזיים, מכיוון שבני אדם מתאגדים בתוך מדינות, זו ההזדהות שלנו, ומדינות פועלות לפי, כל אחת לפי האינטרס שלה. שאנחנו מניחים לצורך הדיון, שזה הרבה פעמים לא נכון, שהמדינות הם שחקנים רציונליים, והמדינות הם גם כן שחקנים אחידים. זאת אומרת, הגישה הריאליסטית מניחה שהמדינות הן כמו כדורי ביליארד, או קופסאות שחורות. אנחנו לא נכנסים לתוך המדינות ובודקים את קבוצות האינטרס, לא מפרקים את המדינה פנימה, אלא המדינות פועלות כאילו הם שחקנים אוניטריים, אחידים.
אז לצורך הדיון הריאליסטי, ישראל לטוב ולרע, ואני לא יודע לכמה זמן זה ימשיך להיות, זה יהיה נתניהו, ארצות הברית זה אובמה, שאולי הוא ימשיך עוד קדנציה, וכו' וכו'. כן, אנחנו לא נכנסים כמו הליברלים, לא נכנסים פנימה ובודקים קבוצות אינטרס בתוך המדינה. אוקיי, זו נקודה שנייה. נקודה שלישית שעליה נדבר כל השיעור הבא, שהוא בעצם המושג המרכזי מפינת היחסים הבינלאומיים, הריאליזם מניח שהמפתח להבין את הפוליטיקה, את היחסים הבינלאומיים, זה המושג של עוצמה. כמו שאמרתי, מדינות מחפשות עוצמה. אם אני אצטט את וולס, שהוא אחד מהניאו-ריאליסטים, ככה הוא נקרא, זה לא ויטוריו דה סיקה, זה ניאו-ריאליזם ביחבל, הוא אומר, מדינות רוצות לפחות לשרוד, מקסימום להשתלט על העולם. זאת אומרת, בתווך הזה, מה שמדינות מחפשות, הן מחפשות שליטה על גורלם, נכון? עוצמה. בעצם היכולת לנהל את עצמם. אנחנו נדבר על עוצמה בשבוע הבא, ננסה להגדיר מהי עוצמה במונחים של השפעה, מהם הכלים להשגת עוצמה וכו'. הריאליסטים מדגישים עוצמה. זו התיאוריה של power politics. power politics, פוליטיקה של עוצמה. זה הדגש של הריאליזם. אגב, בסוגריים, זה לא אומר שכל הזמן הריאליסטים יגידו בוא נצא למלחמה. זה לא בהכרח שימוש בכוח. אנחנו נדבר על זה שבוע הבא, ואני כבר אמרתי את זה, שיש פה פרדוקס. ככל שיש לך יותר עוצמה, אולי אתה לא צריך להשתמש בכוח. אפשר להרתיע, כן? יש חדשות טובות, היום בברלין חותמים על צוללת שישית, כן? זה מקור של עוצמה. זה לא נועד לשימוש בכוח, זה נועד להרתעה, נדבר על זה שבוע הבא. אבל הריאליסטים מדגישים את החשיבות של עוצמה. בגלל זה המנגנון אצל הריאליסטים שמסביר את הדינמיקה של היחסים בינלאומיים נקרא balance of power. שאנחנו תרגמנו לעברית לא נכונה, מאזן הכוחות, שזה בעצם מאזן העוצמה. הריאליסטים מדגישים חלוקת העוצמה, מאזן העוצמה, עוצמה זה בעצם המושג המרכזי. נקודה רביעית, וזה מחזיר אותי לשיעור הראשון, שניסינו להגדיר יחבל, כבר הלכתי לפי איזשהו ניתוח ריאליסטי. הריאליסטים מדגישים שהמאפיין המרכזי של המערכת הבינלאומית, הוא אנרכיה. במובן הזה שמעל המדינות אין שלטון על-לאומי. זה לא אנרכיה במובן שאנחנו מכירים, ברדק, אנדרלמוסיה, זה אנרכיה במובן של אנרכיה, היעדר שלטון. זה אומר שהריאליסטים מניחים שאנרכיה זה גורם נורא מרכזי שמשפיע על ההתנהגות של המדינות, מכיוון שמדינות הן צריכות לדאוג לעצמן. כל אחת צריכה לדאוג לעצמה במערכת של מה שנקרא סיוע עצמי, self-help. ואז האנרכיה, כפי שנראה בעוד כמה שיעורים, קובעת את ההתנהגות של המדינות. בראייה ריאליסטית שמדגישה את המבנה, הראייה תגיד, המבנה מאלץ מדינות לפעול בצורה מסוימת, כמו שאמרתי לפני שבועיים. אוקיי? עכשיו, למה זה כל כך קשה? מכיוון שהנחה נוספת, ריאליסטים מסתכלים על העולם, והעולם הוא מקום עוין, כמו הכביש. זאת אומרת, הוא מקום שיש פה אפשרות של מלחמה. יש מצב, מה שנקרא בפילוסופיה, מצב טבע, מצב של מלחמה. המלחמה היא אפשרית, זה לא שכל פעם תפרוץ מלחמה, אבל צריך להתכונן לגרוע מכל. ההנחה הריאליסטית שכל הזמן יש סכסוכים, מצב קונפליקטואלי ולועזית. יש סכסוכים בין מדינות, בין שחקנים, ולפעמים מלחמות פורצות. וצריך להתכונן אליהם וצריך לנסות למנוע אותם, אבל מה לעשות? הראייה הריאליסטית היא ראייה מאוד מאוד פסימית. כן? היא לא ראייה אופטימית, היא ראייה פסימי. עכשיו, יש, כמו שאמרתי, יש מצב של, מה שנקרא מצב של מלחמה. עכשיו, יש עוד שתי נקודות בשביל להשלים את התמונה הדי קודרת, הייתי אומר, של הגישה הריאליסטית. יש את הטענה
שכשאנחנו מסתכלים על גישה ריאליסטית, זאת גישה מחזורית. זאת אומרת, הגישה הריאליסטית מסתכלת על העולם ומגיעה למסקנה שאין מקום לקדמה. זאת אומרת, בני אדם, מה שהיה זה מה שיהיה, זה מופיע בקהלת. נכון, אם אני לא טועה, הצרפתים יגידו פלוס השאנש, פלוס אל הממשוס, ככל שהדברים משתנים, נשארים אותו דבר. אם טוקיווידס הוא היה מתעורר אחרי 2500 שנת שינה, יכול להיות שלא היה מזהה את הניידים ואת האינטרנט, אבל הדינמיקה של ההתנהלות של היחסים הבינלאומיים מפינתו זו אותה דינמיקה של היום. דינמיקה של סכסוך, דינמיקה של תחרות, דינמיקה של חיפוש אחרי עוצמה. הגישה הריאליסטית לא מאמינה באפשרות שבני אדם יכולים ללמוד או להתקדם. כן? זו גישה שהיא די טרגית, נכון? ראייה מאוד מאוד טרגית קודרת של היחסים הבינלאומיים. ולכינוח, מה שהריאליסטים יגידו, בעולם של היחבל אין מקום לשיקולי מוסר. אי אפשר להיות אלטרואיסטי, יאכלו אותך. אז בעצם, מאחר שאין מקום לשיקולי מוסר, מדינה צריכה לדאוג קודם כל לעצמה. יש לזה גם מושג יפה בצרפתית, זה נקרא raison d'état. בעצם הסיבה או הרצון של המדינה, כן? והמנהיג, זה מה שמקיאוולי אמר, המנהיג המסודר, המנהיג הראוי, הוא זה שאמור לשרת את המדינה ולדאוג לאינטרסים שלה. אין מוסר ביחסים בינלאומיים. עכשיו, זה לא אומר שבעולם יש תוהו ובוהו כל הזמן, כי מה שהריאליסטים משווקים לנו, ואני חושב שזה מאוד נכון ומאוד חכם, הם יגידו, צריך להתנהג בזהירות, בפרודנס. לא צריך למהר לצאת למלחמות, אם המלחמות הן מלחמות מיותרות. יש הרבה חוקרים ריאליסטים שחשבו שיש מלחמות שהן מטומטמות, כן? אני אזכיר בהמשך, עכשיו אני אזכיר קצת שמות, אז היה אחד מהחוקרים החשובים ביותר ביחסים בינלאומיים, יהודי אמריקאי, שהוא בא מגרמניה בשם מורגנטאו, כן? ובעצם הוא התנגד למלחמת וייטנאם. הוא חשב שמלחמת וייטנאם היא לגמרי הרפתקה ליברלית מטומטמת של ארצות הברית, כן? בימינו, רוב החוקרים הריאליסטים של האסכולה הריאליסטית בארצות הברית התנגדו למלחמה של ארצות הברית בעיראק. חשבו שהיא לא מלחמה נחוצה. הם לא התנגדו משיקולי מוסר. הם התנגדו משיקולים של מהו האינטרס הלאומי. כמו שאתם תמצאו אצלנו, גם כן חוקרים ריאליסטים, שיסבירו לנו מדוע צריך להיכנס לתהליך שלום, או מדוע, הנה אני קורא את פדצור היום בבוקר בארץ, מדוע למעשה מתקפה על איראן, אולי תהיה גם מלחמה מיותרת ולא נכונה, שאולי צריך ללכת על כיוון של הרתעה, עוד נדבר על זה. אז אלה הם בגדול כל העקרונות הבסיסיים של הגישה הריאליסטית. שאלות, חברים, אל תיתנו לי לזרום שעה וחצי, זה מה שמרצים עושים. שאלות לגבי הנחות היסוד, האם זה ברור? כן, לא? סתם מתמתח. שאלות? עין? טוב. אז בואו נעשה ממש בקצרה, כי שוב, אני הייתי יכול לבלות כל השעה הקרובה, רק לסבר את האוזן מפינת ההתפתחות ההיסטורית. כמו שאמרתי, זו הגישה שנקראת גם גישה קלאסית של היחסים הבינלאומיים. זו הפרדיגמה הראשונה מפינה כרונולוגית, ואנחנו יכולים פה למצוא שורה של הוגי דעות, חלק מהאנשים גם התעסקו בפוליטיקה, הלכה למעשה, חוקרים לאורך כל ההיסטוריה. ואגב, ההצגה פה היא הצגה מאוד אירוצנטרית, נכון? היא אתנוצנטרית, היא אירוצנטרית, כי תגידו, יש גם חוקרים באודו, יש גם חוקרים בסין, שגם כתבו על ריאליזם לאורך ההיסטוריה, היינו גם יכולים להביא מהמקורות שלנו מהתנ"ך. כעיקרון, אפשר לדבר על ריאליסטים קלאסיים,
ושוב, נקודת הפתיחה, ואני לא אוכל לצערי להתעכב על כל אחד מהם, כי זה ילך לנו כל השיעור. אנחנו מתחילים, כשמדברים על ריאליזם, מתחילים עם טוקידידס, דרך ניקולו מקיאוולי באירופה של הרנסנס, תומאס הובס, שהוא בתקופה של מלחמת האזרחים באנגליה, ואפשר גם להוסיף את ז'אן ז'אק רוסו, שהוא מההוגי הדעות של האמנה החברתית לפני המהפכה הצרפתית. מפינת הריאליסטים הקלאסיים, כל אחד מהם באמת היה שווה שיעור, כן? אני רק רוצה בצורה, אני רק יכול באופן טלגרפי להזכיר כמה מהדברים. טוקידידס הוא גם היה היסטוריון, הוא גם היה גנרל אתונאי שיצא לגלות. מעניין, חלק מהחוקרים האלה היו להם, או ההוגי דעות, היו להם סיפורים אישיים לא כל כך נחמדים. מקיאוולי נזרק לכלא, כן? וכתב את הנסיך בשביל לתאר את שמו, כן? אז הם גם היו מעורבים בפוליטיקה מעשית. אני לא יודע כמה מכם, יש מישהו מכם שקרא חלק, זה יצא בעברית, באנגלית, בכל שפה אפשרית, את מלחמת הפלופונסים, שמע על הספר הזה, מלחמת הפלופונסים, זה בעצם חור מהתיכון נראה לי, כי בטח בתיכון אמורים להזכיר, לא שמעתם? מלחמת הפלופונסים, זה הסיפור של מלחמה בין אתונה לספרטה, שכביכול מייצג שתי ערי מדינה, מעין מערכת דו-קוטבית, נכון? קצת הפרזה, כי בסוף פרס החלט שניהם, כן? עכשיו, הספר, שם הוא בספר מנסה להסביר איך המדינות התגלגלו למלחמות, והדבר המעניין שבספר יש לו כל מיני תובנות ריאליסטיות, מפינת ההידרדרות למלחמה מתוך פחד. כי מה שקרה שם, ספרטה הייתה המעצמה היבשתית, אם תרצו ברית המועצות, שחששה מאוד מעלייתה של אתונה שהייתה המעצמה הדמוקרטית הימית. ואז בגלל בעיות של בריתות וחשש וכולי, התגלגלה מלחמה הגמונית, כן? אז הוא נותן לנו כל מיני תובנות ריאליסטיות. הרבה מהדברים שאנחנו לומדים היום על ריאליזם הוא כבר כתב. אחד מהדברים היפים שנמצאים בספר, ואני יכול להזכיר ולהמליץ לכם, יש שם דיאלוג, שאולי הוא מבוסס על אירועים היסטוריים, אבל בצורה של מחזה, שנקרא דיאלוג של מלוס. לא יודע, מישהו שמע. מלוס הייתה מושבה קטנה, או בעלת בריתה קטנה, אי קטן של ספרטה. התונאים כובשים את האי, מגיעים להפסקת אש באמצע הקרבות, ואז באים ודורשים מהחבר'ה ממלוס להיכנה. כי אחרת הם ישחטו אותם, תרתי משמע. ואז יש שם דיאלוג נורא מעניין, דיאלוג מרתק, על המגבלות של השימוש במוסר ויחסים מלאומיים, שהחבר'ה ממלוס, כמו הילדים שלנו אומרים, זה לא פייר, וספרטה תבוא להציל אותנו וכו'. והתונאים מסבירים להם שאין להם שום עניין אישי נגדם, שמתוקף תפקידם עליהם לכבוש אותם, שאין מקום כזה צדק, אין אפשרות של צדק ביחסים מלאומיים, ושבאמת החזק צריך לעשות מה שבא לו, והחלש צריך לעשות מה שהחזק אומר לו. וזה מסוכם במשפט שגם מופיע בנאום המלך, בסרט היפה הזה, של תפיסה ריאליסטית שהוא יוצא והמלך אומר, אנחנו נתנגד לנאצים, כי אנחנו לא נוכל לקבל את העיקרון של might is right. כן? שמי שיש לו את העוצמה, הוא זה שקובע מה שצודק. והסיפור הוא סיפור טרגי, כי החבר'ה ממלוס הם חיים בסרט, היינו אומרים, ואז בסופו של עניין הספרטנים לא באים להציל אותם, והתונאים שוחטים אותם. הם אחר כך מעבידים את הנשים ואת הילדים, ואת כל הגברים הם הורגים. עכשיו, טוקידידס לא אומר לנו אם זה טוב או רע, לפי מה שלמדתי, המיקום בספר, אחרי זה התונאים נכנסים להרפתקה של פלישה לסירקוס, כן? שזה מעין מלחמת וייטנאם שלהם, ואז מתחילה ההידרדרות התונאית. זאת אומרת שמה שטוקידידס מספר לנו זה המגבלות של השימוש במוסר ויחסים מלאומיים, הדינמיקה שמביאה למלחמה בלתי נמנעת בין שתי מדינות, בחיינה, בחיינה. אם אנחנו ממשיכים
מנהרת הזמן, ניקולו מקיאוולי הוא מהאבות של מדע המדינה, כן? ניקולו מקיאוולי, שהוא כתב במאה ה-16, אותו ספרון שהוא גם מומלץ, תגידו, הוא לא נעים, הוא לא נחמד, הוא לא פוליטיקל קורקט, שנקרא הנסיך. שזה אולי שמעתם. הנסיך הוא בעצם מדריך שבו מקיאוולי נותן המלצות איך מנהיג צריך להתנהג. ואנחנו מכירים את מקיאוולי מאותו משפט שמפריזים בשימושו, המטרה מקדשת את האמצעים. נכון? כלומר, הכל כשר בפוליטיקה. לשקר, לרמות וכו'. עכשיו, מפינתו של מקיאוולי, המטרה מקדשת את האמצעים אם המטרה היא נעלה. וכמו שאמרתי, המטרה שלו זה שהנסיך אמור לשרת את, את עמו. ויש לו גם כמה, יש לו כמה תובנות ריאליסטיות. הוא בעצם מההוגי דעות הראשונים שמפרידים בין מדע המדינה לבין תיאולוגיה, למשל. כלומר, מסתכל על מדע המדינה כתחום נפרד. הוא מדבר שמנהיג צריך שיהיו לו תכונות נעלות, מה שנקרא וירטו באיטלקית או בלטינית. כלומר, שיהיו לו תכונות נעלות. הוא מדבר על כך שביחסים בינלאומיים או בעולם, יש הרבה דברים שהם עניין של סרנדיפיטי, של גורל, של מקריות, מה שנקרא באיטלקית פורטונה, נכון? שהרבה פעמים, וזה אחד מהדברים המרתקים בתחום שלנו, יש כל מיני דברים שהם בלתי צפויים, שקורים במקרה, כן? נרצח מנהיג, ההיסטוריה משתנה. הוא גם מדבר על כך שביחסים בינלאומיים יש אילוצים של המציאות, מה שאמרתי קודם, כורח המציאות. המציאות מכריחה את המנהיגים לפעול בצורה מסוימת. אז בעצם הוא מתאר לנו גם מצב מלחמה בפוליטיקה, גם בתוך המדינה, גם מחוץ למדינה. למשל, מקיאוולי אולי מהוגי הדעות הראשונים שממליצים את אותו טריק שנקרא לינקייג' או זיקה של סכסוכים, שיש לך בעיות בבית, אז תלכד את העם מאחורי איזשהו סכסוך חיצוני, בשביל לזכות בלגיטימציה. ראה הניסיון הנפל של ארגנטינאים לפני 30 שנה לפלוש לאותם איים, נכון? בסוף העולם, מלווינס פוקלן, כניסיון נואש להציל את הלגיטימציה של המשטר הצבאי. הרעיון המקורי הוא של מקיאוולי, כן? אז הוא באמת נותן לנו גם כן כמה תובנות. תומאס הובס, עוד שם שצריך להזכיר מצד הפזמונים שלנו, את תומאס הובס מלמדים בעיקר לא ביחסים מלאומיים, אלא במדעי המדינה או בפילוסופיה מדינית, כי הוא מהאבות המייסדים של האמנה החברתית ושל הקמת המדינה. מישהו קרא או שמע על הספר הלוויתן של הובס? אני פה חוזר על חורים מההשכלה הכללית שלנו. עכשיו, אני רוצה להסביר את ההקשר היחבלי. עכשיו, מה זה הלוויתן? זו מדינת העל, או מדינת הכל יכולה. מה שהובס כותב, אני אחפש את התקופה, התקופה זה התקופה של קרומוול, התקופה זה המאה ה-17, הוא מסתכל על מלחמת האזרחים ואנדרלמוסיה שיש בתוך האנגליה, כן? ואז מה שהוא אומר, מה שהוא מציע, הוא אומר, בשביל לצאת מהמצב, מה שהוא קורא לו מצב הטבע, המצב הטרום מדינתי, שבעצם בני אדם הם אדם לאדם זאב, ואין אפשרות לנהל חיים תקינים, מה שצריך לעשות זה להעביר את הסמכות למדינה אבסולוטית, כן? המדינה תהיה הריבון העליון, ואז בני אדם יוכלו לשמור על חיים תקינים. עכשיו, אנחנו ביחבל ניחסנו, למרות שבכל הספר יש אולי משפט וחצי על יחבל, שהוא אומר שביחסים מלאומיים מדינות עומדות כמו גלדיאטורים אחד מול השני בזירה, כן? אנחנו משתמשים הרבה באנלוגיה האופסיאנית, בגלל זה הוא שייך לגישה הזו. כלומר, אנחנו ביחבל, בתפיסה הריאליסטית הקיצונית, אומרים
ביחבל אנחנו עדיין שרויים במצב הטבע. כמו שהיה מצב טבע טרום מדינתי, בעולם יש מצב טבע, כן, בין המדינות. למרות שההקבלה הזו היא בעייתית, כי אפשר להגיד, אם בני אדם הצליחו להקים מדינה בשביל לצאת ממצב הטבע, למה לא הקימו מדינת על? נכון? למה אין לנו כמו בסטאר טרק פדרציה עולמית או ממשלה עולמית? אז כנראה שהתשובה היא שיכול להיות שביחסים לאומיים המצב הוא הרבה פחות נורא. זאת אומרת שדיברנו על מדינות שבוע שעבר, מדינות לא כל כך מהר מתות, יש להם שומנים, ויכול להיות שביחסים לאומיים המצב בין מדינות הוא לא, אותו מצב טבע הוא לא כל כך נורא. הייתי אומר שהיום כשאנחנו מסתכלים על מה שהולך בעולם, צריך להחזיר את הופס למקור, כלומר להגיד שהבעיות הפוליטיות העיקריות זה מה שקורה בתוך המדינות, ולא בין המדינות, כן? מלחמות אזרחים, מה שקורה היום בסוריה, מה שקורה במקומות אחרים, מה שקרה בסודן, או מה שקורה עדיין בסודן, לא בין המדינות. אבל עדיין אנחנו משתמשים בזה בשביל להסביר את הגישה הריאליסטית, אנחנו מדברים על אותה אנלוגיה אופסיאנית, כן? וגם הופס נותן לנו את אותם מניעים אנושיים שהם נשמעים מאוד ריאליסטיים, הפחד, התחרות, החיפוש אחרי תעילה, אלה המניעים שמניעים את בני האדם, מבחינת טבע האדם, ואז המדינה היא זו שאמורה לפתור את הבעיה. כן, יובל. יואב, סליחה. כן, אבל הם בתוך המדינה. נכון, אבל בתוך המדינה, אבל לצורך העניין אתה יכול להגיד שאם לפי התיאוריה, אם היה ארגון הלאומי שנותן הגדרה עצמית, אז היינו צריכים לפחות רוב הסכסוכים על מלחמות אזרחים. כן, תראה, יש, אנחנו נגיע לליברליים שאולי הם יותר אוטופיים, אבל ההנחה הריאליסטית שאם אתה תקים ממשלה עולמית, אז כל הסכסוכים יהיו סכסוכים פנימיים. יש בעיה של אכיפה. כלומר, זה מחזיר אותנו למה שהריאליסטים אומרים, שמאחר שכל מדינה צריכה לדאוג לעצמה, מי יפקח על כולם? אומנם אתה יכול להגיד, ארצות הברית היא השריף, נכון? או היא, מה שנקרא בשפה שלנו, היא ההגמון. אבל גם ארצות הברית מוגבלת, היא לא כל יכולה, נכון? היא לא כל יכולה. אז כנראה שמפינת היגיון, לא צריך את אותה ממשלה עולמית. אבל צריך להיות מודעים לאפשרויות של סכסוכים ושל מלחמות. כשאתה מסתכל אמפירית מה שקורה היום בעולם, המלחמות הבינלאומיות כמעט ונגמרו. אגב, לא כל הסכסוכים הם, יואב, על הגדרה עצמית. לפעמים הם על רקע אחר. אתה יודע, זה יכול להיות על רקע אידיאולוגי, אבל עוד נדבר על זה. אוקיי, זה הקלאסי. ועכשיו יש עוד אחד, שאני גם אוהב אותו, ואיך כלל לא מזכירים אותו, זה ז'אן ז'אק רוסו, צרפתי או מג'נבה, שהוא גם כותב בהקשר של האמנה החברתית, ורוסו הוא קצת שונה מהופס, כי רוסו, מה שהוא טוען, גם יש לו ראייה מאוד ריאליסטית, מאוד פסימית לגבי היחסים הבינלאומיים, אבל רוסו, מה שהוא אומר, הוא אומר שהמלחמה זו תופעה חברתית, שנגזרת לא מהטבע, כלומר, הטענה שלו זה קצת טענה, קצת רומנטית, כמו טרזן או טרופו, שבטבע בני אדם, שהם נפרדים אחד מהשני, הם חיות לא כל כך נוראיות. אבל ברגע שיש מיסוד ושיש מדינות, המלחמה היא בעצם תופעה חברתית של השליטים, ודרך אחת אולי לצאת מהמלחמה, זה פשוט לנתק קשר, שזה גם יסוד ריאליסטי מאוד חזק. היסוד שלא נהיה בקשר ואז לא יהיה סכסוך, זה יסוד ריאליסטי, שאם לרגע נתרגם אותו מונחים של פוליטיקה ישראלית, זה היסוד, בוא נעשה גדר הפרדה, אנחנו כאן, הם שם, אין קשר, אין סכסוך. כי הסכסוך נגזר מכך שיש קשר. הריאליסטים יגידו, בוא שכל אחד יהיה עצמאי, הוא חשב על קורסיקה כדוגמה, כן, בואו נהיה כולנו איים, ללא קשר, ואז לא יהיו מלחמות. אבל הראייה שלו
היא ראייה מאוד מאוד פסימית. היא תמיד מצטט איזשהו ביקורת שלו על, על איזשהו תוכנית שדומה לאיחוד האירופאי או לחבר הלאומי, והוא אומר, זו הצעה מאוד יפה, אבל בני אדם הם מטורפים, ואז למעשה לחשוב על תוכנית שפויה בעולם של מטורפים, זה טירוף, כן? אז המסקנה שלו היא מסקנה מאוד פסימית, כן? אלה מהפילוסופים, ושוב, כל אחד מהם שווה להתעכב. שאלות, לפני שאני עובר טיפונת, מדבר קצת על הריאליסטים של המאה ה-20. שוב, אני עושה את זה ממש בשמונג, כן? יש איזושהי שאלה, כלומר, אני מזכיר פה פילוסופים מערביים שמאוד מאוד השפיעו, כן? של? אתה יכול להגיד, לא עובדת. כלומר, זה אנכרוניסטית. עכשיו, רוסו, שגם בעצמו היה קצת סכיסופרני, כן? מפינת החיים אישים, אתה יכול להגיד איך נאמר, אני מתבלבל בין דיאגנוזה לפרוגנוזה, הוא מתאר את המציאות וצבעים מאוד ריאליסטיים. דרך המוצא שלו כבר גולש אולי לכיוון ליברלי, כי אחד מהדברים שהוא אומר, אולי צריך לשנות את צורות המשטר, כן? ממשטרים אוטוריטריים למשטרים דמוקרטיים. אבל מה שאתה יכול להגיד, שהרעיון שלו של מה שנקרא אוטרקיה, נכון? של הישנות עצמית, זה רעיון שהוא לא קביל בעולם של גלובליזציה. כלומר, בכותרת של הקורס, יחבל בעידן של גלובליזציה, להציע שמדינות בעצם התבודדו בשביל למנוע סכסוך, זה לא ריאלי, אתה צודק. ואפילו דוגמאות שהיו לנו בעבר, נכון? כמו בורמה, מיאנמר, נכון? או סין, או אלבניה, זה לא הולך, כן? היום אתה חלק מהעולם, אין לך לאן לברוח. הנה, אפילו צפון קוריאה עכשיו מתחננת, תעזרו לנו, נוותר על הנשק הגרעיני. זאת אומרת, שאתה צודק, אתה יכול להגיד שהפתרון הזה של להיות אי, נכון? של להיות בודד, הוא פתרון שהוא לא קביל בעולם של ימינו, כן? אז צריך לחשוב על דברים אחרים. אוקיי, במאה ה-20 יש גם כן כמה חוקרים חשובים. אני מציין ממש בקצרה, כי זה כבר רבע לב וצריך לעבור הלאה, את מישהו בריטי בשם E.H. Carr, שמופיע גם ברשימה. E.H. Carr שכתב ספר לפני מלחמת העולם השנייה, שהוא מתאר את תקופת המשבר בין שתי מלחמות העולם, זה נקרא The 20 Years Crisis, ו-E.H. Carr יוצא כנגד הפרדיגמה השנייה, הפרדיגמה הליברלית, שמניחה אפשרות של הרמוניה של אינטרסים, הוא גם יוצא נגד הצביעות של בריטניה וצרפת, המנצחות של מלחמת העולם הראשונה, וקאר שוב נותן לנו תורה סדורה מפינת הריאליזם, כן? כלומר, הוא מבקר את הריאליזם. מצד שני, אגב, חלק מהריאליסטים מאוד מתוחכמים, הוא אומר, אי אפשר להבין את העולם רק במונחים של עוצמה. יש אולי מרכיב נוסף שהוא מרכיב של מוסר, אבל הוא כפוף למרכיב של עוצמה. החוקר השני הוא יותר מוכר מקאר, כמו שאמרתי, הוא יהודי גרמני שעבר לארצות הברית. אגב, זו תופעה מאוד מעניינת, כי ארצות הברית לא ידעה ולא הבינה כלום על יחסים מלאומיים. למעשה, עד מלחמת העולם השנייה כמעט ולא הייתה מעורבת. בשתי המלחמות היא נכנסה מאוחר יותר וכמעט בעל כורחה. נכון? ואז מה שאנחנו רואים, שורה של חוקרים אירופאים, למשל קיסינג'ר ביניהם, שעוזבים את גרמניה, חלק מהם יהודים, באים לארצות הברית עם תורה מאוד סדורה של ריאל פוליטיק של אירופה. וזה בעצם נותן לארצות הברית את הכלים איך להתמודד במהלך המלחמה הקרה. מורגנטאו, שכתב ספר מאוד מאוד מרכזי, שיש המון עותקים של הספר הזה בעברית, פוליטיקה בין האומות, המאבק לעוצמה ולשלום, הוא בעצם מאבות המייסדים
של תורת היחסים הבינלאומיים לפי התפיסה הריאליסטית. יש לו מספר עקרונות שהוא שם מדבר על כך שהפוליטיקה הבינלאומית מונעת על ידי עוצמה, הוא גם מזהיר אותנו שלא נתבלבל שערכים של מדינה אחת לזהות אותם כערכים אוניברסליים, כן? הוא יוצא כנגד צדקנות או כנגד מוסריות, אם יש מילה כזו, מטעם הליברלים, ובעצם נותן לנו את אותם עקרונות פחות יותר שהזכרתי בתחילת השיעור, כתורה הריאליסטית. והנגלה האחרונה של הריאליסטים, שהם כותבים נאמר ב-30 או 40 השנים האחרונות, נקראים ניאו-ריאליסטים, ואנחנו נחזור אליהם בהמשך הקורס. אני ציינתי פה שני שמות, אחד הוא וולץ, שהזכרתי אותו לפני שבועיים, שכתב את הספר על רמות הניתוח, אבל הוא גם כתב ספר ב-79, שהוא קבע שמה שחשוב בריאליזם זה להסתכל על המבנה. בואו לא נדבר על טבע האדם, זה פחות מעניין. מה שחשוב זה לדבר על המבנה. המבנה של המערכת הבינלאומית, במילים אחרות הרמה השלישית, בעצם זה המפתח להבין את הדינמיקה של היחסים הבינלאומיים. ואנחנו נדבר על זה בהמשך. הרעיון שלו זה אנחנו צריכים להתמקד בחלוקת העוצמה. והמבנה מאלץ מדינות להתנהג בצורה מסוימת. ואחרון, אחרון חביב או לא חביב, כי לפני מספר שנים כתב עם שותף שלו ספר לא כל כך סימפטי שנקרא הלובי הישראלי, זה ג'ון מירשיימר, שהוא גם כן ניאו-ריאליסט, אבל לעומת וולץ הוא עוד יותר פסימי, והטענה שלו זה שיש טרגדיה בהתנהלות של היחסים הבינלאומיים שמובילה מעצמות כל הזמן לרוץ ולחתור להגמוניה. מבחינתו, אנחנו נמצאים בעולם שאי אפשר לשמור על הקיים, שהמדינות הגדולות חייבות לחתור ולהתפשט, מה שנקרא בשפת בית מרקחת שלנו ריאליזם התקפי. אוקיי, אז זה בעצם מצד הפזמונים. עכשיו, לסכם, וכמובן, אי אפשר לסכם, וכפי שאמרתי לכם, זה ילך לי חצי מהשיעור על הריאליזם, אז יש פה כמה ביקורות שאנחנו יכולים לעלות. עד כמה מדינות הם כדורי ביליארד? ריאליסטים, קשה להם להסביר שינוי. הם מסבירים המשכיות. הגישה נראית נטולה מכיוון היסטורי. הגישה לא לוקחת בחשבון אפשרות של שיתוף פעולה, של אינטרסים משותפים בין מדינות. אפילו המושגים של הריאליסטים הם מאוד מאוד מבולבלים. מה זה אינטרס לאומי? מי מגדיר אותו? מה זה עוצמה? מה זה אנרכיה? כן? אז אפשר לקרוא תיגר על הריאליסטים. עכשיו, אפשר גם כן לסכם ולומר, ריאליסטים הם לא בהכרח ריאליסטים. ריאליסטים יש להם מרשם נורמטיבי, נכון? יש להם ראייה מסוימת של העולם. האם העולם שאנחנו מכירים הוא העולם הריאליסטי? יכול להיות שוב כישראלים, שאנחנו בעצם, ההתהוות של מדינתנו במצב של מלחמה, מ-48 ועד היום, שעם חלק מהשכנים אין לנו יחסי שלום, זה נראה מאוד סביר מה שאמרתי עכשיו, ב-40 הדקות האחרונות, כן? עכשיו, יש נטייה, וזה הדבר האחרון שאני אגיד על ריאליזם, אלא אם כן יש שאלות, יש נטייה לסטריאוטיפים. כלומר, יש נטייה לחשוב שריאליסטים מתעלמים ממוסדות בינלאומיים, או שהם כולם ססים לקרב. וזה לא כך, כפי שתכף נראה. ריאליסטים, כמו שאמרתי, הרבה פעמים נזהרים. הם מסתכלים על העולם, handle with care, כן? צריך להתנהל בזהירות מרבית, ולא צריך בהכרח לצאת למלחמות מיותרות. דווקא כפי שנראה עוד מעט, הליברלים יכולים להיות הרבה יותר קיצוניים, כי הם ייצאו למלחמה בשביל לתקן עולם, כן? הריאליסטים הם הרבה יותר סקפטיים, הם לא נכנסים בתוך מה שקורה בתוך מדינות אחרות, כל עוד שהם יכולים לשרוד ולהמשיך להתקיים. אוקיי, שאלות, חבריה. שאלות על הגישה הריאליסטית. שתפסה לנו את רוב השיעור כצפוי. שאלות.
אל תגידו שהכל ברור, כי לי לא הכל ברור, אבל שאלות. אין שאלות? אוקיי. טוב, שנייה של הפסקה. אנחנו עוברים לגישה השנייה, כן? הגישה השנייה זו הגישה הליברלית. עכשיו, הגישה הליברלית, בעצם אמרתי, יש פה איזשהו דיאלוג מעניין. הריאליסטים באים לפני הליברלים. הגישה הליברלית היא מנהלת איזשהו שיח עם הגישה הריאליסטית, היא באה אחריה. גם הגישה הליברלית וגם הגישה המרקסיסטית, הן קשורות בעידן ההשכלה, הן קשורות באמונה ברציונליות של בני האדם. ושתי הגישות, גם הליברלית וגם המרקסיסטית, הן גישות הרבה יותר אופטימיות. הליברלים אולי מאמינים שצריך לעשות את הדברים שוואיה שוואיה, מפינה אבולוציונית, הדרגתית, נכון? למרקסיסטים לפעמים עצה להם הדרך, נכון? אז הליברלים הולכים על אבולוציה, והמרקסיסטים הולכים על רבולוציה, כן? אבל מה שמשותף, הליברלים והמרקסיסטים במידה מסוימת הם בני דודים, ונגיע למרקסיסטים נראה איך מרקס מבקר את הגישה הליברלית. כל גישה מבקרת את הגישה הקודמת. הגישה הליברלית נותנת לנו תמונה אחרת לגמרי מפינת היחסים, מפינת היחסים הבינלאומיים, כן? גישה, כפי שתכף נראה, מפינת הנחות היסוד, גישה הרבה יותר אופטימית, גישה שלא מסתכלת על העולם כמקשה אחת, ולעומת הגישה הריאליסטית, הגישה הליברלית בעצם נגזרת מההגות הליברלית בפילוסופיה מדינית, שהתייחסה למה שקורה בתוך המדינה, כן? אגב, זה מבלבל, כי למשל מישהו כמו רוסו, לפעמים מכניסים אותו מפינת ההגות הליברלית, מפינת האמנה החברתית בתוך המדינה. עכשיו, בשביל להבין את זה, שוב, אני רוצה לעבור בצורה מסודרת, ו... לדבר על עקרונות היסוד של הגישה, כמו שמופיע בשקף. קודם כל, נקודת היסוד, או נקודת המוצא, גישה ליברלית, ליברליזם, זה בא מלשון חופש, חירות. המוקד של הגישה זה הפרט, כן? חירות הפרט. זאת אומרת, הגישה הליברלית, תדגיש זכויות האדם, חופש, חופש פוליטי, חופש כלכלי, כן? הרי הרבה פעמים שאנחנו חושבים על ליברליזם, חושבים על קפיטליזם, נכון? ליברליזם כלכלי. יש פה יסוד פילוסופי שמתמקד בחופש של הפרט. לגבי טבע האדם, טבע האדם רציונלי, בני אדם יש להם תובנות מוסריות, כן? אפשר להסתכל וצריך להסתכל לבני אדם כתכלית מוסרית, זה בעצם מה שקאנט כתב, וקאנט הוא מהוגי הדעות המרכזיים, כן? ואז ההנחה היא שבני אדם יכולים ללמוד, ההנחה היא הרבה יותר אופטימית. עכשיו, כשמסתכלים על העולם, מפינת יחסים בינלאומיים. נכון, ליברלים יגידו, יש אנרכיה, הם יסכימו שיש אנרכיה מפינת היעדר שלטון, אבל זה לא אומר שיש מצב של מלחמה באופן אוטומטי. כן? והדבר המעניין, שמסתכלים בראייה ליברלית, ריאליסטים יגידו, כולם, אני לא רוצה להשתמש במונחים לא אקדמיים ששמוליק מצלם, כולם זבל, כולם אותו זבל, נכון? אין טובים והם רעים. גישה ליברלית שמסתכלת על העולם, מזהה עדיין מערכת אנרכית, אבל מבחינה בין הטובים לבין הרעים. זאת אומרת שהעולם מפינת הליברלים מחולק לנחמדים, שהם יהיו המדינות הדמוקרטיות, הליברליות, והלא נחמדים שיהיו המשטרים הלא דמוקרטיים, הדיקטטורות וכו'. כן? כמו שהיה אומר
מורי יושפט הרכבי ז"ל, הוא אומר, בעולם, כמו אצל בני אדם, יש צמחוניים ויש אוכלי בשר. נכון? אז בעולם ליברלי, סליחה על השימוש בלועזית, הוא עולם הטרוגני, הוא לא עולם הומוגני. הוא עולם ששם אנחנו נראה יחסים מיוחדים בין הנחמדים לבין עצמם. למשל, מדינות דמוקרטיות לבין עצמם, יש להם שלום נפרד, אזור של שלום, ועוד שלא כל כך ברור לנו איך מדינות ליברליות התייחסו למדינות לא ליברליות. אם אתם זוכרים, לפני חצי שעה דיברתי שאצל הריאליסטים, המטרות הן זהות, נכון? מדינות רוצות לשרוד, הן רוצות עוצמה, הן רוצות ביטחון. אצל הליברלים זה לא ככה. היעדים של המדינות יכולים להיות מגוונים. זה לא אומר שמדינות לא רוצות לשרוד, אבל יש אולי מדינות שרוצות לקדם סדר עולמי, שרוצות להטיב עם האנושות, שרוצים לקדם רווחה. בכלל, העולם הליברלי, כמו שאמרתי, הוא יותר מגוון. אז במובן הזה שמסתכלים על שחקנים, אצל הליברלים זה לא רק מדינות. זה גם כל אותה רשימה שהזכרנו שבוע שעבר. זה גם ארגונים מלאומיים, זה גם שחקנים לא מדינתיים, וגם מפינת הליברלים, המדינות הן לא קופסאות שחורות. צריך לקחת פנימה, להסתכל פנימה ולראות שבתוך מדינות יש קבוצות אינטרס, יש אינטרסים שונים, כן? אז התמונה היא הרבה יותר מורכבת. כמו שרשמתי שם, יש חשיבות למבנים פנימיים ואיך משפיעים על העדפות ברמת המדינה. זאת אומרת שאפשר מזה להניח שליברלים ידגישו מאוד את רמת הניתוח השנייה, נכון? מה קורה מפינת המדינה, מה קורה מפינת החברה, כן? בכלל, אם אני מתקדם הלאה, אפשר להגיד שהמדינות אצל הליברלים הן לא שוות. המדינות הן לא כולם דומות, כן? ולמעשה, ליברלים, לעומת ריאליסטים, מאמינים באפשרות של קדמה, כן? זאת אומרת שהתמונה הליברלית זו תמונה ליניארית, כן? אנחנו מתקדמים לקראת עולם שהוא טוב יותר. אנחנו מתקדמים לקראת נירוונה. יש קדמה. ליברלים מאמינים בפרוגרס, מאמינים באפשרות שבני אדם יכולים להשתפר, יכולים ללמוד מהטעויות. העולם הוא לא מחזורי, העולם מתקדם, מתקדם בכיוון חיובי, כן? עכשיו, אם אתם רוצים, אפשר לסכם את התורה הליברלית על רגל אחת, ואני תכף אדבר קצת על הגישות השונות בתוך הגישה הליברלית. יש משהו שנקרא בספרות משולש הקנטיאני או משולש של שלום. ליברלים יגידו שבשביל להגיע לשלום, צריכים יחסים של סחר, כן, סחר חופשי, צריכים דמוקרטיה וצריכים ארגונים בינלאומיים. וכל הדברים האלה נמצאים אצל קאנט. הליברלים מאמינים באפשרות של משפט בינלאומי, של ארגונים בינלאומיים, של שיתוף פעולה, כן, שאנחנו יכולים להתקדם לעולם שהוא טוב יותר. זה לא אומר שהוא מושלם. הליברלים הם גם לא בהכרח פציפיסטים. אני אמרתי והזהרתי. ליברלים יכולים לצאת למלחמות, של צלבנות, של מלחמות אידיאולוגיות, כן? במידה מסוימת, מה שאני אומר עכשיו, יכול לעזור לנו להסביר חלק מהמרכיבים במדיניות החוץ של ארצות הברית, שהיא מדינה שבאתוס שלה מוגדרת כמדינה ליברלית. מדינה ליברלית יכולה לצאת למלחמת חורמה על מנת לכפות את הערכים שלה על פני מדינה אחרת. כי הם מאמינים בזה. בגלל זה אני כבר ציינתי שלהבין את הנאו-קונס, את בעצם אלה שיצאו למלחמה בעיראק, מפינתה של ארצות הברית, מפינה אידיאולוגית, זה לעשות הצלבה בין ריאליסטים לליברלים. כמו שמישהו אמר יפה, הם ליברלים על סטרואידים.
הראייה של בוש זה היה לכפות דמוקרטיה, אבל הם עושים את זה בכוח בצורה דורסנית, כן? אז הגישה הליברלית, אם ככה, היא גישה יותר מורכבת. אי אפשר להסביר אותה על רגל אחת, ואנחנו תכף נראה שבתוך הגישה הליברלית יש דגשים שונים. אולי הדבר המוכר ביותר זה אותו דגש של השלום הדמוקרטי. בבקשה. כן, זה מבלבל מאוד, ששוב, אם זה מוגדר מבחינת אינטרס לאומי, אז זה נראה ריאליסטי. אני אתן לך דוגמה, ואולי אני אשבור קצת סטריאוטיפים. אוליבר סטון נסע מ-JFK, כן, גיבור הדור, כן, דמות ליברלית וכו'. עכשיו, ארצות הברית יצאה למלחמת וייטנאם, אוקיי? את יכולה להגיד, היה איזשהו שיקול ריאליסטי שנקרא תורת הדומינו. כלומר, ארצות הברית חששה שאם וייטנאם טיפול, בעקבותיה טיפול דרום מזרח אסיה, דרום קוריאה, יפן. לא דומים ולא יער, זה לא קרה, אבל את יכולה להגיד שהייתה פה איזושהי מדיניות במונחים ריאליסטיים, מה שדיברנו קודם. יחד עם זאת, מי שהתחיל את המעורבות של ארצות הברית בוייטנאם זה היה קנדי. ומה שהנחה אותו, הוא חשב שלארצות הברית יש חובה, אפילו חובה מוסרית, להגן על דרום וייטנאם, שזה היה משטר מושחת אוטוריטרי, כנגד הסכנה הקומוניסטית של צפון וייטנאם. זאת אומרת שבאיזשהו מקום היה פה איזשהו מסע צלב. במינה, אמרתי קודם, מורגנטאו כריאליסט חכם, הוא התנגד למלחמה, כי הוא אמר, המלחמה הזו לא מקדמת את האינטרסים. זו מלחמה אידיאולוגית. עכשיו, מה שקורה במציאות, הדברים מעורבבים. במינה, אם ניקח את ארצות הברית בעיראק ב-2003, אני חושב שגם נוכל לזהות, כמו שאמרתי, יסודות ליברליים של כפייה דמוקרטיה וכו', ויש כאלה שיגידו, היו פה יסודות גיאופוליטיים וכו', כן? עכשיו, קשה למצוא מלחמות ליברליות, את יודעת, תיאורות, אבל למשל, התערבות הומניטרית, כמו שהיה בלוב, למרות שיגידו, מה שהיה בלוב, זה קשור לנפט, כן? יש איזשהו יסוד ליברלי של חובה מוסרית להתערב. הבעיה היא שבמציאות, אם ניקח את ארצות הברית, ואפילו אמרתי, תקחי את אובמה. אובמה נראה ליברל אולטימטיבי, זה לא נכון. כשאנחנו מסתכלים על הנאומים של אובמה, הוא כל הזמן מדבר על עוצמה ועל האינטרס הלאומי של ארצות הברית וכו', נכון? אז למעשה, במציאות, אמרתי, במציאות זה הרבה יותר מסובך. מה שטוב, כלומר, מקווה שזה עוזר, מה שאני עושה כאן, אני מציג בפניכם אף טיפוסים אידיאליים. את מבינה? כלומר, אף טיפוסים אידיאליים של ראייה ליברלית מול ראייה ריאליסטית, מול ראייה מרקסיסטית. אבל ההערה שלך היא בהחלט נכונה, כי מדינה כמו ארצות הברית מגלמת בתוכה גם יסודות ליברליים וגם יסודות ריאליסטיים. אוקיי? אז אלה הם בעצם עקרונות היסוד, ואתם רואים שהעקרונות היסוד הם שונים מאוד. אצל הליברליים יש מקום למוסר, יש מקום לקדמה, ואנחנו צריכים לעשות את ההבחנה בין הטובים לבין הרעים. בגלל זה, אם אצל הריאליסטים יש את המנגנון של מאזן העוצמה או מאזן הכוחות, אצל הליברלים מה שיש, יש מנגנון שנקרא ביטחון קיבוצי, collective security, שזה ההיגיון של שלושת המוסקטרים, כן? כלומר, הטובים נגד הרעים, והרעיון זה בעצם שהמדינות הנאורות צריכות להתאגד כנגד המדינות הסוררות, כן? וזה ההיגיון, ההיגיון הליברלי. עוד שאלות לגבי עקרונות היסוד, לפני שנעשה קצת הבחנה בין גישות שונות בתוך הליברליזם. תעזרו לי, אני במונולוג הזה. אוקיי. עכשיו, כמו שאצל הריאליסטים יש
אמרתי, גישות שונות, גם אצל הליברלים יש גישות שונות, כמו שמופיע ב, כמו שמופיע ב, בשקף, כן? ושוב, יש פה יותר מדי שמות, אני רק רוצה שתכירו את ההיגיון. אמרנו, ליברלים, אפשר להסתכל מבחינה כלכלית, מסחרית, אפשר להסתכל מבחינה פוליטית, אפשר להסתכל מבחינה מוסדית, שזה בעצם המשולש. אתם זוכרים, דיברתי על המשולש. יש את העיקרון הכלכלי של הסחר, העיקרון הפוליטי של דמוקרטיה, והעיקרון הארגוני של משפט בינלאומי או ארגונים בינלאומיים. הגישה של הליברליזם המסחרי, ואני ציינתי פה שם של חוקר, כותב, כלכלן, סוציולוג אוסטרי בשם שומפטר, שהוא כתב לפני כ-100 שנה, כן? ההנחה היא שבשביל להגיע לשלום, באמת אנחנו צריכים לפתח מדינות שהן ליברליות, במיוחד במובן הכלכלי, שיש ביניהם סחר חופשי, שהן מאמינות בתלות גומלין, כן? שהן מאמינות בשיתוף פעולה כלכלית, שהן למעשה מתנגדות למשהו ששייך לעבר, שזה גישה מיליטריסטית או גישה אימפריאליסטית. זה נשמע ממש כמו תומאס פרידמן, נכון? זה נשמע שיר הלל לגלובליזציה. הרעיון שמדינות קפיטליסטיות יגיעו לשלום. לפרידמן יש בבית הזית, באלקסוס, תיאוריה נחמדה על מקדונלדס, כן? מדינות שיש להן מקדונלדס לא נלחמות ביניהם, או בעולם השטוח הוא אומר מדינות שאנשים משתמשים בדל, הנה כמוך, כן? אז הם לא ינהלו מלחמות עם מדינות שבהם גם משתמשים בדל, כן? יש פה איזשהו רעיון, שהוא רעיון כלכלי ביסודו, שהולך אחורה אדם סמית, כן? מפינת שאם כל מדינה תתמקד במה שהיא יודעת לעשות, אנחנו נגיע לאיזשהו היגיון של הרמוניה של אינטרסים, כן? שוב, זה חזון של גלובליזציה, של תלות גומלין, של שיתוף פעולה כלכלית, שאפילו עדים מזה אנחנו מוצאים קצת באידיאולוגיה של ראש ממשלתנו, שהוא מעדיף לא להיכנס למסע ומתן אמיתי, אז הוא מדבר על השלום הכלכלי, השלום המסחרי. בואו ניתן לפלסטינים להתפתח, ואז נגיע לשלום, כן. כן, תראה, בוא נאמר שבתפיסה הזו גם אין אלטרואיזם. אתה יכול להגיד שיש פה איזשהו מניע אינטרסנטי, מניע כלכלי. אבל כאן הרעיון הליברלי אומר שהמפתח לשלום, לעולם טוב יותר, נמצא ביחסים כלכליים. עכשיו, אני אגיד לך מה ההבדל מול הריאליסטים. שבגישה ליברלית, אם אתה מניח הרמוניה של אינטרסים, זה אומר שההתייחסות שלך היא מה שנקרא התייחסות מוחלטת ולא יחסית. כלומר, וכאן יש הבדל, לפחות תיאורטי, והמציאות זה הכל מעורבב, שהוא מאוד משמעותי. אם יש לך גישה ליברלית, אתה תהיה יותר לארג' במובן הזה שאתה תרוויח, אבל אם אני ארוויח, אתה תגיד שיהיה לך לבריאות. אם אתה ריאליסטי, מאחר שהראייה שלך היא תמיד תהיה יחסית, מה המקום שלך ביחס למקום שלי, אתה לא תניח הרמוניה של אינטרסים. אתה מבין? אתה לא תניח את מה שאדם סמית הניח, או קאנט הניח, שמספיק שכל אחד יתמחה במה שהוא יודע לעשות, ואז נגיע לעולם שהוא טוב יותר. וכאן ההבדל. מה שמשותף, ויש הרבה מן המשותף, שגם ריאליסטים, גם ליברלים, כמובן דואגים לאינטרסים שלהם. אתה מבין? אבל ליברל מאמין באפשרות של שיתוף פעולה עם לא הרמוניה. זאת אומרת שכל אחד דואג לעצמו, ואז אנחנו מסתדרים. ועוד שאצל ריאליסטים זה מתכון להתנגשות. כי אם אתה תרוויח יותר, אני אגיד לא, אני מוותר על מה שאני ארוויח, רק שאתה לא תרוויח. כן? וזה ההבדל בין שתי הגישות. השאלה מאוד חשובה. זה בעצם כיוון אחד. עכשיו, כיוון אחר שקשור בתפיסות של אמנואל קאנט, זה הליברליזם הפוליטי או הליברליזם הרפובליקני. קאנט כתב ספר קצר
שנקרא שלום הנצחי, לא יודע מישהו קרא, ב-1795, יש תרגום לעברית, גם בעברית לא קל להבין מה הוא מתכוון, כן? אבל זה ספר שמאוד השפיע על הגישה הליברלית ביחסים הבינלאומיים. כי מה שקאנט אמר, בשביל להתקרב לכיוון של שלום נצחי, שאגב, אני יכול לספר לכם, השלום הנצחי האולטימטיבי, ויש פה קצת הומור שחור, שקאנט כותב בספר, זה מה שכתוב על מצבה. זה השלום הנצחי, כן? זה השלום כן, של העולם הבא. אבל להתקרב לשלום הנצחי, למעשה, במשולש הקנטיאני, יש את שלושת היסודות האלה, מה שהוא אומר, צריך קודם כל שהמדינות תהיינה, מה שהוא מגדיר כמדינות רפובליקניות, במונחים שלנו שתהיינה מדינות דמוקרטיות ליברליות. הנקודה השנייה שקאנט מדבר עליה, זה שבין אותן מדינות תתקיים איזושהי פדרציה, איזשהו משפט בינלאומי, איזשהו שיתוף פעולה כמו שיש באיחוד האירופאי בימינו. והדבר השלישי שהוא, אני חייב להגיד, הוא די סתום במה שהוא כותב, אז צריך לפרשן את זה, צריך לתת פרשנות. הוא אומר שהיסוד השלישי שיכול להביא לשלום, משהו שאפשר להגדיר כזכות הכנסת אורחים. מעין, שוב, גלובליזציה, עולם ללא גבולות, סחר וכו'. עכשיו, משלושת היסודות, אולי העיקרי הוא הראשון, כלומר, הטענה שלו שהבסיס להגיע לשלום, שכל המדינות תהיינה, מה שהיינו אומרים היום, דמוקרטיות ליברליות. ומי שהיה המנחה שלי בחול, בשם מייקל דויל, עשה קריירה מפוארת, וכך שבשנות ה-70 הוציא את קאנט מהנפטלין, הוא לא הראשון, הוא היה השני או השלישי, אבל הוא נתן לזה הרבה עת, ואז הוא ראה איך בעצם התורה של קאנט יכולה לעזור לנו להסביר, קודם כל לתאר תופעה אמפירית, שהיא די נכונה, היא לא מושלמת, אבל היא די נכונה, שכמעט ולא נמצא בהיסטוריה מצב ששתי מדינות נלחמו אחת בשנייה. שוב, יש יוצאים מן הכלל, תגידו, אני יודע, ישראל-לבנון, פינלנד ומעצמות המערב, כן? אבל בגדול, בגדול, יש תופעה מאוד מעניינת שמדינות דמוקרטיות כמעט ולא נלחמו ביניהן. עד כדי כך שהייתי אומר, ולא יודע אם אמרתי את זה כבר פה, אולי בשיעור הראשון, זה הדבר הכי קרוב שיש לנו כחוק. הנה, פה זה גבעת רם, נכון? עולם מדעי הטבע מלא חוקים. ביחבל יש לנו המון תיאוריות, כמעט ואין חוקים. הדבר שהכי מתקרב לחוק, מבחינת דפוס שחוזר על עצמו, אמפירי, מדינות דמוקרטיות כמעט ולא נלחמות ביניהן. ואז צריך תיאוריה, והתיאוריה היא תיאוריה ליברלית. מדוע מדינות דמוקרטיות לא נלחמות ביניהן? יש לזה שתי סיבות שאנחנו יכולים לעלות. אחת נגזרת ישירות מקאנט, הסבר מוסדי. זאת אומרת, אפשר לטעון שמדינה דמוקרטית יש לה מנגנונים פוליטיים שהיא צריכה לתת דין בחשבון כלפי האזרחים, אז ביחס היא תצא למלחמה אולי, אבל לא כנגד מדינה דמוקרטית אחרת. ויש הסבר שהוא יותר, אני חושב, יותר חשוב, שזה בעצם הסבר נורמטיבי. והטענה היא שמדינה שמתייחסת לאזרחים שלה בצורה מכובדת, היא תשליך את אותן נורמות כלפי מדינה אחרת דמוקרטית, שגם מתנהגת כלפי האזרחים שלה בצורה מכובדת, כן? זאת אומרת, יש פה עניין של נורמות, של מודל נורמטיבי. וזו גישה ליברלית. אגב, כאן יש נקודה חשובה מאוד, שבעצם אנחנו לא יודעים איך מדינה ליברלית תתנהג כלפי לא ליברלית. יש פה חור שחור. בכל מה שאמרתי פה, אין טענה שמדינה ליברלית היא בהכרח יותר פציפיסטית. אולי להפך, כשאנחנו בודקים בהיסטוריה מדינות כמו בריטניה, צרפת, ארצות הברית, ישראל, היו מעורבות במלחמות, יזמו מלחמות, נכון? השאלה היא איך מדינה דמוקרטית תתנהג כנגד לא דמוקרטית. ומבחינה לוגית יש שתי אפשרויות. יש אפשרות כמו שהיה בשנות ה-30 של פיוס, הפיסמן, נכון? מה שבריטניה וצרפת עשו ביחס להיטלר, בהסכם מינכן ב-38, או יש אפשרות של מסע צלב. מה שארצות הברית הרבה פעמים עשתה, והדימוי של ארצות הברית הוא דימוי יפה, זה כמו איזשהו מפלצת, דינוזאור, פיל שיושן, שהוא כבד וכו', אל תאירו אותו.
כי אם תאיר אותו, אוי בבוי. כלומר, הוא לא סס לצאת למלחמה, שיוצא למלחמה, הוא יוצא למלחמה עד הסוף. זאת אומרת שהגישה הליברלית בתפיסה הזו מסבירה לנו על ההתנהלות של השלום הנפרד בין הדמוקרטיות. לא מסבירה לנו מה קורה בין דמוקרטיות ללא דמוקרטיות. אז זה על רגל אחת הגישה של הליברליזם הפוליטי, ויש עוד סוגים שאני לא רוצה יותר מדי להיכנס, כי כמו שאמרתי, רוצה להגיד כמה מילים על הפרדיגמה המרקסיסטית. יש גישה ליברלית שמדגישה את ההיבט של המוסדות הבינלאומיים, של המשפט הבינלאומי. זה התחיל מג'ון לוק, שהוא בעצם בר שיח של הובס, כמו שקאנט הוא הבר שיח של רוסו, והדגש הוא על המשפט הבינלאומי. רשמתי שם את בנטם כאחד מהאבות המייסדים של המשפט הבינלאומי. ויש, כמו שיש ניאו-ריאליזם, יש גם ניאו-ליברליזם, כלומר יש גישה ליברלית שיותר מותמת לימינו, קשורה בשם של חוקר, הוא לא יהודי, זה לא כהן, אלא כהן, כן? שהוא כתב הרבה על יחבל, ומדגיש את האפשרות של שיתוף פעולה בעולם דרך מוסדות בינלאומיים. אנחנו עוד נדבר על זה בהמשך. שאלות, חבריה, לגבי הליברליזם, לפני שנגיד כמה מילים, אולי לפני שנעבור למרקסיסטים, בשקף הזה, באותה מידה שהרסתי סטריאוטיפים לגבי הריאליסטים, צריך לעשות את אותו דבר לגבי הליברלים. בוא לא נניח שהם תמיד מאמינים שאנשים הם טובים, כי יש טובים יותר ויש טובים פחות. הליברלים עדיין מאמינים בחשיבות של מדינות. שיתוף פעולה, ואנחנו נדבר על זה, זה לא אומר שיש הרמוניה, הרבה פעמים שיתוף פעולה מעורב עם סכסוך, וליברלים הם לא אנשים סובלניים ופציפיסטים במיוחד. הם יכולים להיות הרבה יותר נוראיים מריאליסטים, הרבה יותר מסוכנים, מכיוון שהם הולכים עד הסוף, בשם העקרונות ובשם המוסר, הם יוצאים למסעי צלב. סליחה. שאלות, חבריה, על הגישה הליברלית. טוב. ולקינוח, נדבר קצת על רגל אחת, כי לא נשאר לי הרבה כוח, וזה תמיד קורה, ואגב, בהחלט אני ממליץ לקרוא את המאמר, את הביקורת של פרופסור אבינרי על מרקס. אפשר להסתכל על הגישה השלישית, הגישה הרדיקלית, הגישה המרקסיסטית. ואז אנחנו נוכל לראות כמה הבדלים. קודם כל, כמו שאמרתי, אם הגישה הליברלית היא ביקורתית כלפי הגישה הריאליסטית, הגישה המרקסיסטית שפותחה על ידי קרל מרקס ואחר כך אנגלס שותפו במהלך המאה ה-19, זו ביקורת מאוד נוקבת כלפי הגישה הליברלית. מרקס עצמו לא כתב הרבה על יחסים מלאומים. מי שכתב על יחבל זה מישהו בשם לנין, שמוכר, כן, כי הוא גם איש פוליטי, ויש כל מיני גישות ניאו-מרקסיסטיות שאני אציג אם אני אצליח להגיע אליהן. רק שתבינו כמה מעקרונות היסוד של הגישה המרקסיסטית. לגבי טבע אדם, אנחנו לא כל כך יודעים. זה לא טוב כמו אצל הליברלים או רע אצל הריאליסטים, או שזה פחות חשוב, או שזה לא קבוע, או שלא צריך את זה בשביל להסביר. ואגב, יש פה, למשל, שלמה אבינרי התפרסם בכך שהוא פרסם את כתבי, שמרקס היה צעיר, הוא כתב דווקא על האדם היוצר. יש יסוד נורמטיבי. הדבר המעניין, אצל הגישה המרקסיסטית, השחקנים המרכזיים הם בגדר של מעמדות חברתיים. זה לא מדינות, זה לא בני אדם, אלא הם מעמדות חברתיים, ובמונחים של יחבל, יכולים להיות אליטות טרנס-לאומיות, תאגידים רב-לאומית, והטענה של מרקס זה שהמדינה היא בעצם הזרוע המבצעת של הבורגנות, כן? עכשיו, המרקסיסטים, אמרתי, מצד אחד הם רציונליים, מאמינים בתמונה וכו',
מצד שני, הם שותפים עם הריאליסטים בכך שכשהם מסתכלים על העולם, הם רואים מערכת היררכית שנשלטת על ידי הקפיטליזם. והראייה, וזו אולי הנקודה החשובה, כי אין לי גם הרבה זמן, אז אני רוצה להדגיש את זה, הניתוח המרקסיסטי ויסודו הוא לא ניתוח פוליטי, אלא הוא ניתוח כלכלי-חברתי. ההנחה של מרקס, בשביל להבין את העולם, אנחנו צריכים להסתכל על הבסיס החומרי של יחסי היצור, שהם הרבה פעמים יחסי ניצול. וזה בעצם הבסיס, זה התשתית. מה שיש מעל זה, פוליטיקה, דת, אידיאולוגיה, זה הכל עסקי אוויר. זה בעצם הסופר סטרוקטורה, זה המבנה העל, אבל הדבר החשוב זה להסתכל על היחסים הכלכליים. זה על רגל אחת היסוד של התיאוריה המרקסיסטית, כן? שאנחנו צריכים להסתכל על היחסים הכלכליים החברתיים, למי יש בעלות על גורמי הייצור, מפינת מעמדות חברתיים זה משתנה לאורך ההיסטוריה, וזה בעצם הבסיס לסכסוכים, כן? זה לא עניין של אידיאולוגיה, כן? אלא זה עניין שהוא כלכלי-חברתי. עכשיו, אצל מרקס ואצל המרקסיסטים, יש גם איזשהו יסוד נורמטיבי. המצב הנוכחי הוא מצב של עוול. צריך לשנות את המצב. והרבה פעמים, כפי שתכף נראה, צריך לשנות את המצב בצורה של מהפכה. צריך להביא את השינוי. זאת אומרת שהמרקסיזם הוא גם פרוגרמה, הוא גם תוכנית אופרטיבית לתיקון עולם, לשינוי של, של העולם. למרות שכמו שאמרתי, מרקס עצמו לא כתב הרבה על יחסים בלאומיים, מי שכתב זה בעצם התלמידים שלו. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על, על, על מרקס, כמו שאמרתי, הנקודה החשובה והעיקרית, כוחות כלכליים הם המניעים והקובעים תהליכים של שינוי חברתי ופוליטי. אנחנו, הקורס שלנו נקרא יחבל בעידן הגלובליזציה, יהיו כאלה שיראו הרבה הקבלות בין תפיסה מרקסיסטית לבין תיאור של הגלובליזציה. פרידמן, שכמו שאמרתי, הוא מהנביאים הפופולריים של הגלובליזציה, הוא הודה, הוא אמר, אני קיבלתי השראה מהתיאור של העולם לפי המרקסיזם, שהוא מדבר על קפיטליזם שהופך אחר כך לקפיטליזם עולמי, כן? הגישה של מרקס היא גישה היסטורית שמתאר את המאבק בין מעמדות חברתיים. ואגב, מרקס, הגישה שלו היא מאוד מאוד מתוחכמת, כי מבחינתו, בשביל להתקדם, ואמרתי, זו גישה שמאמינה בקדמה, נכון? בשביל להתקדם מבחינת האנושות, צריך להגיע לשלב של הבורגנות. צריך להגיע לשלב של האימות בין הבורגנות לבין הפרולטריון לבין העובדים, מכיוון שהשלב הזה הורס את התשתית הפאודלית או התשתית שהייתה קיימת קודם. מרקס, כמו שאתם יודעים, או אולי לא יודעים, הוא היה גם עיתונאי, כתב על המון דברים, כתב למשל מה עשו הבריטים בהודו. נכון? הוא כתב במאה ה-19, זה מה שנקרא התיאור של העולם השלישי, מבחינתו של מרקס, וזו תובנה מאוד יפה, הוא כתב, הוא אמר שהבריטים מצד אחד הם מנצלים, כן? הם ברור שהם מנצלים, מצד שני הם סוכנים של קדמה. למה? הם באו להודו, הם הרסו את הקסטות, הם הרסו את המערכת החברתית שהייתה קיימת, הביאו את הקפיטליזם, ואז הקפיטליזם הוא בעצם תנאי הכרחי בשביל להביא לקדמה, בשביל להגיע לעולם שהוא טוב יותר, שאצל מרקס לא ברור מה זה יהיה, אבל זה סוציאליזם, בסוף זה קומוניזם, בסוף נגיע לנירוונה, כן? צריך לעבור דרך הקפיטליזם, כן? צריך לעבור דרך הקפיטליזם, שהוא בעצם תנאי הכרחי. עכשיו, מי שכתב על, על יחבל הרבה יותר ממרקס, ובאיזשהו מקום היה צריך להתמודד עם המציאות, הייתה קודם שאלה על איך רוסו לא מסתדר עם העולם, אז גם מרקס, הרי הנבואה של מרקס הייתה שהקפיטליזם יהרוס את עצמו, נכון? הוא בעצם חזה שבסופו של עניין המאבק יקצין בין הבורגנים, בין הקפיטליזם לבין העובדים, ומאחר שלעובדים אין להם מה להפסיד,
ומאחר שיש תחרות בין הקפיטליסטים, ואז הם ישלמו פחות, בסוף העובדים יקומו ותהיה מהפכה. עכשיו, הוא לא דמיין שמהפכה תתרחש במדינה מפגרת יחסית כמו רוסיה, הוא חשב על בריטניה, הוא חשב על גרמניה, על, נכון? עכשיו, הבעיה היא שזה לא קרה. זה לא קרה, הקפיטליזם שגשג, וגם מרקס חשב שפועלים של כל העולם התאחדו, נכון? מפינת סולידריות טרנס-לאומית, כמו שהייתה עכשיו מחאה חברתית בכל העולם, ואז יקומו על עוד בשלטון, אם אתם רוצים. זה גם לא קרה. עכשיו, מי שצריך להסביר איך המציאות הזו לא התרחשה, וכשהייתה מלחמת העולם הראשונה, כל מפלגה סוציאליסטית נתנה את הנאמנות שלה למדינה, זאת אומרת, הבלגים לבלגיה, והצרפתים לצרפת, והגרמנים לגרמניה, והם לא התאחדו, זה לנין. ולנין נותן לנו, תיאוריה יחבלית שממשיך את התפיסה המרקסיסטית לנסות ולהסביר איך זה קרה שהנבואה של מרקס לא התממשה. ואז לנין מכניס את המושג של אימפריאליזם, ואני גם מזמין אתכם להסתכל על הספרון שלו, שהוא מדהים, הוא נכתב לפני קצת פחות מ-100 שנה, הוא מתאר שם תאגידים בלאומיים, ג'נרל אלקטריק, אני יודע, חברות רב-לאומיות, זה פשוט מדהים. שוב, לא, לא, אני לא אומר שזה בדיוק תיאור של המציאות היום ב-2012, אבל זה פשוט מדהים. עכשיו, הטענה של לנין, שמה שקרה זה שבמדינות הקפיטליסטיות, מה שקרה, הקפיטליזם יצא החוצה, מה שנקרא אימפריאליזם, ואז הצליחו לשחד, לקנות את המעמד העובדים במדינות המפותחות. ואז בעצם נמנעה הנבואה שמרקס כזה. אז אם אתם רוצים, מאחר שאני פה בגבעתרם ופה אוהבים משוואות, אז אפשר להסתכל על המשוואה של איך לנין מסביר את ההתנהלות של היחסים הבינלאומיים. מה שלנין טוען, שהקפיטליזם יוצא החוצה, הופך לקפיטליזם עולמי, מה שנקרא אימפריאליזם. שזה השלב האחרון, השלב הגוסס, השלב האחרון של הקפיטליזם, שמתאפיין במונופולים של בנקים, בתאגידים בינלאומיים, טרנס-לאומיים, משהו שדי מזכיר את הגלובליזציה של ימינו. עכשיו, הטענה של לנין, והיא שונה מהטענה הריאליסטית, מה שמסביר את מלחמת העולם הראשונה, זה לא הרצח בסרייבו, וזה לא הבריתות, וזה לא חלוקת העוצמה, אלא זה בעצם התחרות הכלכלית בין המדינות. אליבא דה לנין, הקפיטליזם מביא לאימפריאליזם, האימפריאליזם מביא למלחמה. המלחמה אפשרה את התרחשות המהפכה הבולשביקית ברוסיה ב-1917, ואז הדרך נפתחת להקמה של משטר מעבר, שזה סוציאליזם, בסוף נגיע לקומוניזם, בסוף נגיע לנירוונה, כולנו נהיה מאושרים, כן? זו בעצם המשוואה הלניניסטית. עכשיו, כמובן שברית המועצות היא לא בדיוק הייתה תרגום אידיאלי של תפיסות מרקסיסטיות. אולי זו הייתה מוטציה, כן? אולי זה היה משהו שונה, אבל יש פה, היה פה ניסיון במאה ה-20 לתרגם, נכון, עקרונות מדעיים ו... לעשות משהו, להלביש את זה על רוסיה, היום יש לנו רוסיה פוסט-סובייטית, כן? אם זה הצליח או לא הצליח, זה כבר סיפור אחר. עוד שני דברים, יש לי עוד כ-2-3 דקות, אני גם רוצה להזכיר, ואנחנו נדבר על זה גם בהמשך הקורס, נדבר קצת על יחסי צפון-דרום. גישות מרקסיסטיות גם כן התפתחו לכיוון נאו-מרקסיסטי, לתאר במקום מעמד חברתי בתוך מדינה, יחסים בין מדינות. בין מדינות עשירות, מנצלות, ומדינות עניות, מנוצלות. וזה קרה בין היתר בעולם השלישי, ואז תחת שלוש, אני מזכיר על רגל אחת, אני קצת מתגאה, כי זו התרומה הדרום-אמריקאית לעולם היחבל, מה שנקרא גישת התלות. בספרדית נשמע יותר טוב, דפנדנציה. יש גישה שמנסה להסביר את הדינמיקה של היחסים הבינלאומיים, כיחסים של ניצול בין המרכז, בין המדינות העשירות, לבין הפריפריה, המדינות העניות.
כן? לא כל כך הצליח, זה לא כל כך נכון, אבל יש פה בהחלט גישה אחרת. זה לא התלות גומלים של הליברלים, זה לא האי-תלות של הריאליסטים, זה התלות בגישה המרקסיסטית. ויש עוד גישה שבאה מהצפון, מכיוון של חוקר קנדי בשם ולרשטיין, שהוא עדיין פעיל, שהוא מתאר את העולם כמערכת עולמית מודרנית, די דומה לגישת התלות, אבל במקום לדבר על שני מרכיבים, הוא מדבר על שלושה. הוא אומר שמה שיש לנו בעולם, יש לנו גרעין, גרעין זה בעצם המדינות העשירות, שבהיסטוריה זה התחיל באירופה, היום אולי זה זז לכיוון של אסיה, יש לנו את הפריפריה בתחתית, וכמו הציור הזה של דג גדול שאוכל דג בינוני שאוכל דג קטן, באמצע, בתווך, בין הגרעין לפריפריה, יש גם אזור בעולם שהוא סמי-פריפריה, שהוא בעצם מנוצל על ידי הגרעין, הוא מנצל את הפריפריה. ואז עולם של שלושה חלקים כמערכת קפיטליסטית בעצם שומר על האיזון. זו גם גישה נאו-מרקסיסטית. עכשיו, השקף האחרון, אני כבר מנצל את זמנכם ואנחנו גולשים טיפונת, זו השקף ששואל עד כמה הגישה המרקסיסטית רלוונטית. כן? יש הרבה תופעות שהן סותרות. הגישה היא גישה שמנסה לצמצם את הכל לנושא הכלכלי. בעצם כשאנחנו מסתכלים בעולם, אין כמעט מדינות קומוניסטיות. קובה זה כבר לא קובה, צפון קוריאה מה זה, וייטנאם כבר קפיטליסטית וכו' וכו'. עדיין, אני חושב שעדיין נשאר משהו מתוך המרקסיזם, גם אולי בגרסאות קיליים כמו סוציאל דמוקרטיה. הוא הביקורת על הגלובליסציה, שזה עדיין רלוונטי. אנחנו עדיין צריכים, גם אם הקדשנו לזה 20 דקות, להיות מודעים שיש גם את הפרדיגמה הזו. ולכינוח, אבל זה כבר נעשה בשבוע הבא, על חשבון העוצמה, אני אחזור ונעשה השוואה קטנה בין הגישות. תודה רבה, ונתראה בשבוע הבא. תודה.